בבוקר, טוב, וואו, אני נמורה. רואים עליי, נכון? איזה טעות ללכת לישון בשלוש, כמעט שלוש, כשיש לך שיעור בזום בבוקר. יש לי עכשיו 3 שעות שיעור אנגלית. כאילו זה הדבר הכי תקוע שיכול להיות ביום ראשון בבוקר, אבל זה שאני לא צריכה להיות 8:30 במכללה ביום ראשון, האמת שזה מעודד. אני אלך להכין לעצמי עכשיו איזה ככה כוס תה, להתעורר על עצמי, ואז אני אלך לשיעור, אז בואו נלך להכין משהו לשתות. טוב, ניסיתי לשבת בחוץ, אבל ב9:00 מסתבר שכבר בונים בניינים שם בחוץ, אני לא יודעת מה, אז זה קצת חופר לשבת עם הצליל הזה. אז נראה, אני פשוט אלך להעביר ככה את הרבע שעה שנתנו לי עד השיעור במחשב, נחליט את כן, מה חדש, מה קורה, ואז אנחנו נמשיך את הוולוג, כי אני ראיתי שאהבתן את הוולוג היומי האחרון, וולוג ביתי. קיבלתי מלא תגובות שחיממו לי את הלב, וזה היה מה זה כיף לראות שאתן אוהבות גם וולוגים שהם באמת יותר אמיתיים, גם כשלא עושים משהו מיוחד, שאני ככה בבית איתכם מפטפטת, מספרת לכן, וזה היה לי ממש כיף לראות שאהבתן את זה. אז האמת שהיום אני כן הולכת לעשות משהו, ואני אספר לכן על זה עוד מעט. אני אלך לשיעור ואני אחזור אליכם בקרוב. טוב, איזה הבדל, אה? מה איפור עושה לבן אדם? טוב, אז אני אחרי השיעור בזום, אני אחרי שצילמתי לכם סרטון, ולא אמרתי לכם על ה-3,000 מנויים שהגענו אליהם, וזה מה זה מרגש אותי, ורציתי להגיד לכם תודה על כל התמיכה. היו בנות אפילו ששמו לב ככה בלי שאמרתי וכתבו לי שמזל טוב על ה-3,000 מנויים. אז זה אולי נשמע מספר קטן לעומת ערוצים מאוד גדולים, אבל זה מאוד מרגש אותי לחשוב ש-3,000 אנשים בחרו לצפות בי, להירשם לערוץ שלי, לשלוח לי הודעה, להגיב, לעשות לייק. זה כל כך כל כך מרגש, אז רציתי להגיד לכם תודה על כל התמיכה בי, זה לא מובן מאליו בכלל, אז אני אוהבת אתכן ומודה לכן. חוץ מזה, אחת מהצופות המהממות שלי גילתה לי שיש סניף אאוטלט של סופר פארם 15 דקות מהבית שלי בגן שמואל, ואני בהלם, כאילו לא ידעתי שיש לסופר פארם סניף אאוטלט. קראתי כזה באינטרנט, הבנתי שזה על שם אחר, לא סופר פארם, אבל שסופר פארם זה הבעלים, וזה בעצם חנות עודפים כמו שאמרתי, וכמובן שאני חייבת לנסוע לשם, אז אני תכף אסע לשם, אני אחליף בגדים, אני אוריד את האודם, ואנחנו ניסע לשם ביחד. לפי מה שראיתי באינטרנט, למרות שזה כתבות כבר מלפני 30 שנה בערך, החנות לא גדולה, אז אני מקווה שאני אצליח לצלם שם כזה, מה שאני אמצא, אבל אם לא, אני אעדכן אתכן אחרי. ועוד משהו שרציתי להגיד לכן, נכון החולצה הזו, שמלא שאלתן אותי על סטודיו פאשה, ואיפה אפשר לקנות וזה, וסטודיו פאשה אזל מהמלאי, איפה שאני קניתי, אז מצאתי לכן באלי אקספרס קישור לחנות של מישהו שמוכר את החולצות האלה, פרסמתי את זה גם בסטורי ושלחתי קישורים ככה למי שביקשה. אז באמת למוכר יש מלא חוות, אפשר להסתכל בתמונות איך זה מגיע במציאות, שזה הרבה יותר נוח לראות מבנה גוף של בנות, להשוות איזה מידה אתן רוצות לקחת. יש שם באמת איזה 3,000 הזמנות נראה לי, אם לא יותר, מלא חוות דעת טובות. אז אני אשאיר לכן קישור למי שעדיין לא מצא את החולצה הזו במחיר נגיש, אני אשאיר לכן קישור למטה שתוכלו גם לקנות, אל תשכחו לספר לי אם אתן קונות. וזהו, יאללה, בואו ניסע לסופר פארם, נלך לראות על מה מדובר. זהו, אז אני עכשיו הולכת לסופר פארם, החלפתי בגדים, שמתי טישרט צהובה כזו מזרה נראה לי, ג'ינס בויפרנד של פול אנד בר, התיק של קואוץ' וסנדלים שחורות. בסוף לא הורדתי את האודם כי אני מרגישה ממש טוב עם עצמי, אז אמרתי יאללה, אני הולכת ככה. כן, זה הלוק, והאמת שאני גם צריכה לקפוץ לדואר, אז אני כזה אעבור שם לראות שאין תור לקחת חבילה. אז יאללה, בואו נלך. טוב, תקשיבו כמה אני סתומה מ-1 עד 10 שאני מדברת איתכם על האודם, וכאילו
בכלל שכחתי שקורונה, שצריך לשים מסכה, שאף אחד לא הולך גם ככה לראות את העודף שלי. כן, באתי לא, כאילו יצאתי בלי מסכה, באתי עכשיו לאוטו ויש לי פה מסכה. תמיד אני משאירה מסכה למקרה שאני אשכח, ו... העודם שלך לא רלוונטי, גברת. אז כן, רק רציתי לשתף אתכם, ויאללה, בואו ניסע רגע לדואר ואז לסופר פארם. טוב, אז הנה האוטלט, אני רואה שהם כבר כן התקנו את השלט, זה כבר כן כתוב שזה של סופר פארם. מקווה שיש פוקוס, כי אני לא רואה כלום. הנה, אז אני עכשיו הולכת לשם ונראה אם יש שם מציאות. טוב, אז סיימתי שם. האמת שעכשיו בגלל הקורונה כנראה פחות זמן טוב להגיע לשם, כי אמרה שאין סחורה ושבגדול צריכים כנראה, היא מקווה שהתחילו להביא השבוע סחורה, ויש שם ביוטי בלנדר קטן ב-40 שקלים, והיא אמרה לי שאתמול היה אחד גדול וקנו אותו. אפשר לפקוט, היקום מסמן לי לא לקנות את הביוטי בלנדר, הוא עלה פה 50 שקלים, אוף, בא לי לפקוט, ועוד חשבתי ללכת אתמול, ואמרתי לא, אני אלך מחר כבר, והנה, הלכתי מחר, בבקשה. בקיצור, האמת, מלא דברים שווים לתינוקות, אני אראה לכם, בוא נגיד שקים הוא זה שקיבל פה את רוב הזה. אני אתחיל מהדברים שהם לא בשביל קים. אז קודם כל, אני בקיץ מאוד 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 סובלת מיתושים, והאמת שהייתי צריכה לקנות את המכשיר הזה של היתושים, כי אני פשוט לא מצאתי את שלי, אני משתמשת בו תמיד, וראיתי שיש פה, אז כבר אמרתי אני אקנה פה, והוא עלה 20 שקלים, שזה מחיר ממש שווה, כי זה גם מגיע עם 60 תבליות, וקניתי עוד תבליות שיהיה לי, שזה גם 60 תבליות ב-10 שקלים, שזה באמת מחירים, אין מחירים כאלה לדעתי. יש לי פה משחת שיניים ב-5 שקלים, אז גם. וכאילו רוב ההנחות, נגיד תראו, הייתי צריכה פינצטה, וזה עלה 8 שקלים, פינצטה של לייב. אתם רואים, האריזה היא כאילו מעט שבורה, אבל המוצר בפנים הוא חדש לגמרי, אז בגלל זה גם המחירים האלה, 8 שקלים. בגדול אני גם ככה זורגת את האריזה ולוקחת את הפינצטה, אז למי אכפת? גם פה אתם רואים נגיד כאילו במשחת שיניים, אז האריזה טיפה מאוחה. אז בגלל זה המחירים האלה. פה יש סטריפים כאלה למכונת כביסה, למי שלא מכירה, זה כמו דף כזה ששמים בתוך הבגדים במכונת כביסה, וזה ממש נוח כי זה מתמוסס במים, ובעצם זה במקום מרכך נראה לי, וזה בעצם ל-16 מכונות, כי סטריפ אחד זה למכונה אחת ויש פה 16, וזה עלה 10 שקלים. זה אני חושבת שאפשר למצוא לדעתי במבצע, אבל זה מחיר כן שווה, ולקחתי לאימא שלי תחתוניות של קיירפרי, שגם אפשר לראות שהאריזה טיפה פגומה, כאילו זה בקושי נראה לעין. 10 שקלים, וזה החבילה הגדולה, כאילו 58 יחידות, זה, תקשיבו, זה כאילו ממש ממש גדול. יש פה טמפונים של קוטקס, שזה הטמפונים שאני משתמשת בהם, אם הוא מוליך, 10 שקלים לחבילה, גם בגלל שפה זה טיפה מקומט, כמו שאפשר לראות. ממש ממש שווה, ובאמת הכי שווה זה לאימהות שפה. אני אראה לכן מה לקחתי לקימוש. אז התייעצתי עם אחותי כי אני לא יודעת מה הוא צריך ובמה היא משתמשת. יש פה שמן תינוקות ב-15 שקלים, אפשר לראות שהמדבקה טיפה עקומה, וכנראה שבגלל זה המחיר זה של ג'ונסונס, שזו חברה טובה לפי מה שאני יודעת, ויש פה 300 מיליליטר ב-15 שקלים. ונמשיך לשני דברים הבאים, זה מוצצים של לייף לתינוקות, לקימוש, אחד לגיל חצי שנה פלוס, שיהיה לו כבר לאחר כך, ואחד לעד חצי שנה, וכל זוג עלה 15 שקלים. לפי מה שאחותי אומרת זה מחיר ממש שווה. ויש פה שני צעצועים שלקחנו לו, אחד של פרה, שהוא ככה נתלה, אפשר לתלות אותו על העגלה או לטרמפולינה, על כל דבר שהוא משחק בו, אחד של פרה.
ואחד של ג'ירפה, אז אמרתי כל אחד 20 שקלים, זהו, מחירים ממש ממש שווים. אחותי כאילו קנתה צעצוע כזה עכשיו בסופר פארם ב-40 שקלים, אז זה חדש לגמרי, כאילו לא נראה גם שיש פגם באריזה. לפעמים היא אמרה לי שפשוט נגיד מוציאים אריזה חדשה, סתם דוגמה לצעצוע כלשהו, למוצר כלשהו, אריזה חדשה, אז האריזה הזאת כבר לא רלוונטית, אז פשוט לוקחים את זה לעודפים, וזה ממש ממש שווה. אז האמת שאני סופר מרוצה מהקנייה הזו, אפילו אם זה דברים כאלה ליומיום, כמו פדים, דמפונים, לשחות שיניים, יש שם שמפו, אני פשוט לא צריכה, יש לי מלא בבית, אז לא בא לי לקנות סתם. זה מחיר ממש ממש שווה, ואם אפשר לחסוך בזה ביומיום, אז למה לא לעשות את זה? אם זה מוצרים, כאילו אותם מוצרים שאני משתמשת בהם, אז אין סיבה שלא. וזהו, נראה לי חפרתי לכן, אני מקווה שאני אגיע לשם עוד איזה שבוע ויהיה לי ביוטי בלנדר שיחכה לי. אפשר לפקוט כאילו שהיה אתמול? די, כנראה אני לא צריכה לקנות אותו. חפרתי לכן על הביוטי בלנדר הזה, יאללה. טוב, זהו, אני אסע עכשיו הביתה כי חם לי רצח, ותכלס עוד לא אכלתי אפילו, כאילו קמתי, היה לי שיעור, שתיתי רק את הכוס תה ואכלתי עוגיית אוריאו, ואז תילמתי לכם סרטון, באתי לפה וכבר צהריים. אז אני חייבת, חייבת, חייבת ללכת הביתה לאכול משהו. וזה הזמן להגיד תודה לצופה שלי שגילתה לי שכאילו יש סניף אאוטלט כל כך קרוב לבית. אז תודה לך. כאילו זה רבע שעה נסיעה וזה סופר שווה. יש עוד סניפים כאלה לסופר פארם? כאילו מי שיודעת, מי שידעה על זה, צפרו לי. כאילו אני הבורה היחידה שלא הייתה מעודכנת בכלום. לא יודעת. וזהו, נראה לי שאני אסיים פה את הוולוג, שזה יצא וולוג יומי כזה וכליל. מקווה שנהניתן מהסרטון. אם נהניתן, אל תשכחו להשאיר לייק ותגובה, ואם אתן חדשות פה במקרה, אל תשכחו להירשם לערוץ כדי שתוכלו לקבל עדכונים על כל סרטון חדש שעולה. זהו, אנחנו ניפגש בוולוג הבא. אני אוהבת אתכן מלא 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 ושולחת לכן מלא נשיקות. ביי ביי.